שנתת בי. תנו למות בשקט. פעם היה לי בית נעים עם זמירות של שבת. בשכונה הייתי מאושרת, שרה חופשייה כזמיר. אחר כך נהייתי זמרת מפורסמת בכל העולם. את אחיותיי תמיד אהבתי, ואת הוריי כמובן. בכל יום הולדת תמיד התקשרתי לברך את כולם. תודה לבצלאל ששמר עליי בקנאות ועזר לי מאוד בשירה. הייתי בכל העולם, אך תמיד חזרתי לשכונה. כולם היו שואלים מתי כבר תהיה חתונה. בסוף הכרתי גבר, קצת כבד וקצת עצבני. הוא אהב אותי עד השמיים, ומה עשיתי אני? הוא היה מנוסה בחיי משפחה וחזר כמו דון ג'ואן. בעבר הוא עשה גם שטויות ואולי גם היה עבריין. אז לקחתי אותו כפרויקט, לחנך אותו שישמע מצוות. תאמינו לי, זה עזר. סמכו לנו הרבה טובות. לבסוף התחתנתי איתו. הייתה אהבה עצומה. הייתי חצי מאושרת, לא לגמרי הייתי שלמה. חיינו 2.5 חיים מאושרים מדאגה, ולבסוף גם פחדתי, גם מתתי. בעלי השארתי לבכות בהרגעה. כל חיי אשת סוד הייתי, על עצמי לא מרבה לדבר. אצלי תמיד הכל בסדר, אצלי שום דבר לא חסר. אם הייתה בעיה או שניים, האל הקדוש היה עוזר. אם אותי בטרם עת, כפגית צעירה, השארתי אתכם בחיים, וראיתי אתכם מלמעלה, אוהבים, תאורים וקדושים. והנה כבר אינני איתכם, אך קולי, כל עם ישראל עוד חי. אנא הניחו לי כאן, וטוב לי עכשיו עם אלוהי. הלכתי אני, לא הכנתי מראש, ואתם חיו את חייכם. האל הקדוש יעשה חסד עמכם. מנוחה לי חיפשתי במשכני עפר, אך אותה טרם אמצא. כן אתם מחפשים מבין חפציי צוואה בת ממון ארורה. הנשארתי לכם את שיריי, נצח עד צוואת קולי אלוהה. אז אנא מכם, עשו כדבריי, הניחו לי כעת לנפשי. אל תוציאוני ממקום מבטחים, ועכשיו אני לכם בוכה וצועקת. חיו אתם את חייכם, ותנו למות.